ועכשיו נדבר על color correction, תיקוני צבע בעברית. וזה נושא, חברים, שאפשר לעשות עליו קורס שלם, אבל בכל זאת יש כמה דברים בסיסיים שאתם צריכים להכיר בנושא. בשונה מ-color grading, שזה תהליך בו העורך מעצב את הסטייל והסגנון של הקליפים ברמה האומנותית, color correction הוא תהליך בו אני עובר על כל הקליפים שצילמתי, ומנסה לקחת אותם למקסימום, מבחינת חשיפה, אם התמונה בהירה או חשוכה מדי, ניגודיות, קונטרסט כמובן, אם הטמפרטורה, ה-white balance, לא מדויק, והתמונה בגוון חם או קר מדי, נגיעה קלה ברוויה, saturation, כדי שהתמונה תבעט יותר החוצה, ובנוסף, איזון והתאמה של החשיפה והצבעים בין קליפ לקליפ. בעיקר אם צילמתי עם יותר ממצלמה אחת ולא כולן זהות, המטרה היא בגדול להגיע למצב שהקליפים משקפים תמונה אחת טבעית ונכונה. ויכול להיות שצילמתם נהדר והכל נראה לכם בדיוק במקום ואתם לא מרגישים צורך לגעת, זה בסדר גמור כמובן, אבל בכל זאת חשוב להכיר את התהליכים הבסיסיים שרוב הסרטונים והסרטים ההוליוודיים שאתם מכירים עוברים.